אז ניגש לאחת הבעיות המעניינות שניתן לפתור באמצעות חוק שימור האנרגיה. יש לנו מסילה, היא מתחילה אופקית, ואחר כך יש לנו בעצם מסילה שהיא חצי מעגלית. בקצה המסילה, הקצה האופקי, מחובר קפיץ, בעל קבוע קפיץ K. הרדיוס של החלק המעגלי הוא R. המסה לא מחוברת לקפיץ, אבל בהחלט אנחנו יכולים לכווץ את הקפיץ באמצעות המסה ולשחרר, כך שלאחר מכן המסה תצבור מהירות ותטפס על גבי המסילה החצי מעגלית שלנו. והשאלה היא, מהו הקיבוץ המינימלי שאנחנו נדרשים לכווץ את הקפיץ על מנת שהמסה תגיע לראש המסילה? נזכור. ראש המסילה זה אומר נקודה עליונה בתוך תנועה מעגלית. המסה חייבת להיות עם מהירות בנקודה העליונה. אם המסה לא תהיה מהירות בנקודה העליונה, היא לא תוכל להגיע לנקודה הזו. היות והמהירות המינימלית בנקודה העליונה, זאת אומרת המהירות הקריטית, היא מהירות שבה הכוח הנורמלי שווה לאפס. כלומר, קצת מעליה, המסה עדיין בקשר עם המסילה. נבחן מהם הכוחות שפועלים על המסה לאורך התנועה. במהלך התנועה אנחנו בהתחלה פוגשים את הקפיץ, מינוס kx. הקפיץ הוא כוח משמר, היות ואנחנו יודעים את האנרגיה הפוטנציאלית שלו, חצי kx בריבוע. לאורך כל התנועה, המסה שלנו מושפעת מהכוח mg. mg גם הוא כוח משמר, היות וגם עבורו אנחנו יודעים את האנרגיה הפוטנציאלית, mgh. לצורך הנוחות נקבע את הנקודה התחתונה ביותר כגובה h שווה ל-0. כוח נוסף שפועל על המסה במהלך התנועה זה הכוח הנורמלי. אלא שהכוח הנורמלי, כמו בכל בעיה מהסוג הזה, לא מבצע עבודה. הכוח הנורמלי מאונח בכל רגע ורגע לכיוון ההתקדמות. אז אם כך, האנרגיה המכנית במהלך התנועה לא משתנה, כלומר השינוי באנרגיה המכנית שווה ל-0. נוכל להשוות שתי נקודות, נקודה אחת שעבורה אנחנו יודעים את האנרגיה המכנית, ונקודה שנייה שבה אנחנו רוצים לדעת מהי האנרגיה המכנית. והיות והאנרגיה המכנית נשארת קבועה, נוכל בקלות למצוא כל ערך לאורך המסלול. הנקודה שעבורה אנחנו יודעים את האנרגיה המכנית היא דווקא הנקודה העליונה. אם אנחנו קיבצנו באופן מינימלי, כך שהמסה בדיוק תגיע לראש המסילה, זה אומר שבראש המסילה יש לה מהירות שהיא מהירות קריטית, שווה לשורש של RG. האנרגיה הקינטית, אם כך, היא אנרגיה קינטית ידועה, היא חצי M V קריטי בריבוע. האנרגיה הפוטנציאלית, אנרגיית הגובה, היא MGH או MG כפול 2R, הגובה של הנקודה העליונה. הנקודה שאליה נשווה היא הנקודה ההתחלתית, הנקודה של הקיבוץ המינימלי. בנקודה הזו, הנקודה שבה אנחנו משחררים, המהירות שווה ל-0, וכל האנרגיה של הגוף היא בעצם אנרגיה של קפיץ. אז נשווה את ראש המסילה עם קיבוץ מינימלי. בראש המסילה האנרגיה היא חצי mv קריטי בריבוע ועוד mg כפול 2r, הגובה של הנקודה העליונה. בנקודת הקיבוץ המקסימלי יש לנו חצי kx בריבוע. v קריטי הוא שורש rg, אז זה חצי m כפול RG, ועוד שתיהם RG. אנחנו יכולים לכתוב שווה, היות והאנרגיה המכנית נשארת קבועה, חצי KX בריבוע, נכפיל ב-2, וקיבלנו שהקיבוץ המינימלי שאנחנו צריכים לכווץ את הקפיץ, על מנת שהגוף יגיע לנקודה העליונה ביותר, הוא 5mRG חלקי K. ככל שהרדיוס גדול יותר, אנחנו נצטרך לכווץ את הקפיץ
יותר. ככל ש-K גדול יותר, זה אומר שהקפיץ מחזיר יותר חזק, אנחנו נוכל לקבץ את הקפיץ פחות. כך שבסופו של דבר, הגוף יגיע לנקודה העליונה. אז תרגיל פשוט, בוא נסבך קצת. מה יהיה קורה אם אנחנו מוסיפים מקטע קצר? האורך של המקטע הוא L, ולאורך המקטע הזה יש לנו חיכוך. מקדם החיכוך הוא פשוט מיו. מיו סטטי שווה למיו קינטי. הגוף מגיע לנקודה הזו, מגיע אליה עם מהירות, ולכן מה שיעניין אותנו זה בעצם מקדם החיכוך הקינטי. אלא שבמקרה הזה מקדם החיכוך הקינטי והסטטי שווים. במצב כזה האנרגיה המכנית לא תישמר לאורך המסלול. היות והאזור עם החיכוך יגרום להפחתה של האנרגיה המכנית. במצב כזה אנחנו נאמר שהשינוי באנרגיה המכנית שווה לעבודה של הכוחות הלא משמרים. היא תהיה שווה לעבודה של כוח החיכוך. זה אומר שהאנרגיה המכנית שיש לנו בסוף, בסוף זו הנקודה העליונה, חצי M R G ועוד 2 M R G, זו סך הכל האנרגיה שיש לגוף בנקודה העליונה, אנרגיה קינטית ועוד אנרגיה פוטנציאלית בנקודה העליונה, זה כבר לא יהיה שווה לאנרגיה המכנית שיש בנקודה ההתחלתית, בנקודת הקיבוץ המינימלי, אלא פחות האנרגיה ההתחלתית, פחות חצי K X בריבוע, שווה לעבודה של החיכוך. נזכור את הנוסחה לעבודה. עבודה שווה ל-F כפול X כפול קוסינוס אלפא, כאשר קוסינוס אלפא זה הזווית בין הכוח לבין כיוון ההתקדמות. כאשר אנחנו מדברים על העבודה של החיכוך, F ומיו כפול N, X במקרה שלנו זה פשוט L, וקוסינוס אלפא זה קוסינוס 180, היות והגוף מתקדם שמאלה, אבל כוח החיכוך פועל על הגוף ימינה. זה אומר שהעבודה של החיכוך היא בעצם שווה למיו כפול mg, במקרה שלנו n שווה ל-mg, כפול l, וקוסינוס 180 הוא פשוט מינוס 1, אז נוסיף מינוס בהתחלה. קיבלנו עם כך שחצי mrg ועוד 2mrg פחות חצי kx בריבוע יהיו שווים למינוס מיו mg l. נכפיל את הכל בשתיים. יש לנו כאן 5mrg ועוד 2mu mg l. אז x שווה לשורש של 5m RG ועוד 2 מיו MGL, כל זה חלקי K. קיבלנו בעצם שהקיבוץ המינימלי שיש לקבץ את הקפיץ הוא יותר גדול. זה גם הגיוני. עכשיו המסה שלנו צריכה להתגבר גם על כוח החיכוך. ולכן אנחנו מקבלים שהקיבוץ המינימלי שצריך לקבץ את הקפיץ במצב שיש חיכוך הוא יותר גבוה מאשר מצב שאין חיכוך. קיבלנו את אותם 5MRG ועוד גודל. נשים לב שככל ש-L גדול יותר, כלומר ככל שהמקטע שבו יש חיכוך גדול יותר, נצטרך שהקיבוץ המינימלי יהיה גדול יותר. ככל ש-Mu גדול יותר, כלומר ככל שמקדם החיכוך גדול יותר, נצטרך שהקיבוץ המינימלי יהיה גדול יותר. ואם כבר דיברנו על קפיץ ודיברנו על קיבוץ של קפיץ, בואו נחזיר אתכם רגע אחורה. האם קיים הבדל בזמן שבו הגוף נמצא במגע עם הקפיץ בין שני המקרים? כלומר, האם במצב שבו הקיבוץ המינימלי הוא שורש של 5MRG חלקי K, הגוף נמצא פחות זמן במגע עם הקפיץ מאשר המצב
x שווה לשורש של 5mRg ועוד 2mUmgL חלקי k. תשובה? למרות שזה נראה כך, אין שום הבדל. בשני המקרים, הגוף נמצא בדיוק אותו זמן במגע עם הקפיץ. פשוט במצב שאנחנו מקפצים יותר, הקפיץ חוזר יותר מהר. חוזר יותר מהר, אבל מרחק יותר גדול, כך שזה בסך הכל מתאזן. איך אני יודע? תנועה הרמונית. בשני המקרים מדובר בעצם ברבע זמן מחזור של תנועה הרמונית. זמן מחזור, נזכיר, זה שאנחנו מקפצים קפיץ, הקפיץ חוזר למצב המקורי שלו, הולך שוב את אותו מרחק שקיבצנו לצד השני, חוזר בחזרה לנקודת האפס ושוב לנקודה המקורית. במקרה שלנו, המסה במגע עם הקפיץ רק רבע זמן מחזור. כלומר, אנחנו נמצאים בקיבוץ המינימלי, ואז הקפיץ מחזיר את המסה לנקודת האפס, זו הנקודה שבה המהירות היא מהירות מקסימלית. הקפיץ היה רוצה להמשיך כאן תנועה הרמונית, אלא שהמסה לא מחוברת לקפיץ. זה אומר שברגע שהקפיץ החזיר אותה לנקודה שבה הקפיץ לא מקובץ, הרגע שבה הוא רוצה להתחיל להפחית את המהירות, המסה כבר בורחת למסילה. וזמן מחזור לא תלוי בקיבוץ שאנחנו מקפצים את הקפיץ, לא תלוי בקיבוץ ההתחלתי. זמן מחזור הוא 2 פאי לחלק לאומגה. אז זמן המגע עם הקפיץ שווה לרבע זמן מחזור, שווה לרבע 2 פאי חלקי אומגה. אומגה במקרה שלנו זה שורש של k חלקי m. שורש של k חלקי m זהה בשני המקרים, במקרה של עם חיכוך ובלי חיכוך, ולא מושפע ממידת הקיבוץ המינימלי שקיבצנו את הקפיץ בהתחלה.